ונטע השמיים והשמש החמה, תן לראות אותה מן הנשמה, תן לנפש שתבער, תן להיות חופשי ומאושר. שיר לנו שיר ושלח לנו אור, תן יום בהיר וערב טהור, צח בנפשי לבן ומואר, בוא חופשי ולך מאושר. ימים יפים שהדרכים בהם גדולות, יש דברים גדולים גם בלילות, וכל מה שעוד נותר רק להיות חופשי ומאושר. ואנחנו מקווים שכל האהבה הזו, החברות, היצירתיות והסקרנות יהיו עמו גם בהמשך הדרך. אוהבים, סבא טאטה. יהיה עצמאי, חזק וסולח, את הזמן ההילך מורח, אין טוב ורע מוגדר בעולם, מה שחשוב בעיניך חשוב מכל. עמית קול. Na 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 na
כשהגענו לירושלים, יער הקופים זה היה דבר כמעט יומיומי, שם הוא ירגיש כמו בית. הוא טיפס על אחד המתקנים והיו שם המון ילדים, ופתאום הוא עלה למעלה וצרח: אני דרקון! אני דרקון! וכל הילדים נבהלו וברחו משם. כל התכונות של כל החיות, זאת אומרת הוא מכיל כל מיני תכונות של חיות, אז נועם מכיל הרבה מאוד תכונות. השיר, זהו. אז האיכון הכי טוב שאני יכול לאחל לך, תתחמד בקומה הזאת, אתה תעבור גם את כולם ותסתדר מצוין. אבל ברכה ואיחול תמיד טוב, אז שיהיה כל טוב ובאסלח. אנחנו מאחלים לך שתדע למצוא את הבדיחה שלך בחיים. מה להגיע ולהיות בכל מקום שתרצה. שיהיו דרכיך, דרכי נועם, וכל נתיביך שלום. באהבה רגע, נועם, אין לך תורנות טיסה
תעזור לי. המצלמה לא מבינה כלום. תצא מזה משהו. Thank you.
איך השמש בשמיים והים הוא משגע ולפרדסים יש ריח וטוב טוב טוב לי על הלב טוב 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 בחלון שם מערה בוא נראה בוא נראה מסרק את שערה בוא נראה בוא נראה אגדות פרחים ברחוב כך אחד כך אחד בוא אדום ושם צהוב תן אחד תן אחד ילדים ברחוב רצים למה לא למה לא ציפורים על העצים למה לא למה לא האוויר מלא אביב זה נפלא זה נפלא חיפה חיפה תל אביב זה נפלא זה נפלא וטוב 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 לי על הלב טוב טוב שהשמש כבר זורחת ששרים כבר במקלחת שהשקדיה פורחת שאפשר למות מנחת טוב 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 לי על הלב טוב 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 אגסים ותפוחים רק היום רק היום מסרקים סבון זרוחים רק היום רק היום על העיר חולת מטוס יבייה יבייה בוא לקיוס ולשתי גזוס יבייה יבייה בכיכר שוטר תנועה תן חיוך תן חיוך מסבך את התנועה תן חיוך תן חיוך סוגיונים על הפנס וי זה מתוק זה מתוק שתי ילדות קופצות בקלס זה מתוק זה מתוק וטוב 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 לי על הלב טוב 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 אך איזה יום יפה יש לי יום עיניי פקוחות מבלי לראות את השמיים מבלי לראות כחול של ים ירום של עץ מבלי לשמוע מנגינות יפות כמו פעם מבלי לראות את הדברים כמו שהם ילדים קטנים, ילדים גדולים, ילדים טובים וילדים רעים. את יודעת, אמא, כולנו ילדים של החיים. אני נושם, אני חבוק בזרועותייך אני רואה בך בית חם ומשפחה אני! קדימה! חזק, יותר מקרוב בן כמה אתה, נועם? בן 200 שלוש לשנה הבאה. לא, לא.
גובה שלו. אני רוצה לקרוא את המפייקה. העצמות שלו, אצלו ברך וברך, פרק דפיבי. ראית רבא? ראיתי. אני אתחתן. ברבה שלי דרדן. תן. השתוללו. ילדים קטנים, ילדים גדלים, לילדים טובים וילדים רעים. וואו, איזה יופי זה. כן, מעולה. כן. שאני באוויר? בטח. כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. כולנו ילדים של החיים. זה הדברים שבהם אני חייבת אפילו במלחמה אחת, אז גרמניה תילחם במקומנו. כדי קלות, כי הם נורא חזקים. הולכים למלכודת הבאה. אוקיי, יופי. בואו מפה חמוד, נועם, בואו מפה. טוב, אנחנו נמשיך. אוף גוזל, חתוך את השמיים. שבא לך רק אל תשכח, יש נשר בשמיים גור לך. אני יודע
שככה זה בטבע וגם אני עזבתי כן אבל עכשיו שבא הרגע אז מחניק קצת בגרון מחניק קצת Yes, nesher ba shamayim, ur lecha.